מספר שבכל צפון ארץ ישראל, עד לדרום הרי יהודה, שם לאזור חברון, קצת הרומא, אפשר למצוא את החוניזה, זה תצורה שצומח, שצריכה... צריכה 1450 מילימטר גשם במעלה, התחת הזה, נגיד, מדרום הר חברון, היא מפסיקה להתקיים כשטח יבש למדי, זה אומר שבכל צפון ארץ ישראל, עד לדרום הרי יהודה, שם לאזור חברון, קצת הרומא, אפשר למצוא את ה... עוד מפותח, והזירה החוצנית, זה אחד הדברים הכי מצויים שאנחנו נמצא בחור שאנחנו קונים. המבחנה הזה, אוקיי. יצאו בלי זועזעים. גם אני אסתכל, אני קצת כי חלק גדול מהם לא הספיק לכתוב דבר שני. כן. רק יומיים ירד, הורידו את הזמן. כן. יש פה, אני מקווה שלא תתהווה בעיה חדשה, אבל... נכון. זה לעניין אחד, והמנהרת הזה הוא חדש לחלוטין, והוא נבנה ממש לפני 10 שנים, ולא קשור לכלום. בואו נמשיך עוד קצת הלאה אל תוך המתחם. החשש של דמשק הוא מינוי של הסולטן, תגיד לו. והסולטן שותק. דבר היום הוא מבין מהעניין הזה, כל אחד צריך לדאוג לעצמו. אתה יכול להיות הנתין הכי נאמן, שומר על החוק, על הסולטן. בסופו של דבר, כשהסולטן יתאים לו, לא רוצה להתכסח עם הפרשה של דמשק, מתאים לו לשתוק, אתה, זה שהיית נתין נאמן לא יעזור לך. הוא לא אומר שהוא צריך לדאוג לעצמו. הוא ימרוד בסולטן ב-1770, 71, הרבה יותר מאוחר. אוקיי? זה 1900. ועוד, פה אנחנו בוודאי לבניין אחר. הוא ימרוד בסוף דרכו, הוא ימרוד, כן. סיפור אחד קטן. הסולטן היה חלש בתקופה הזאת, הוא מקבל עזרה ממצרים. אני חושב שזה קורה של דמשק, בועט את הפרשה של דמשק, עובר לצידון, בועט את הפרשה של צידון. אה, הוא רוצה לא, הוא לא נראה זה פה, הוא רוצה אחורה. הוא רוצה חניה, פשוטן. אפשר יעצור. אפשר גם לעמוד ככה. אפשר רוצה לעמוד ככה. זה בדיוק, מה לא ברור. זה
הדרך, אז בוא תן להם להיכנס. לפני שאתה יושב... בוא תן, פשוט חוסם. אני שם עוד כמה כרטיסים, בבקשה. כל הכנופיה. נשב טיפה, נשמע את ה... תיכנסו, תיכנסו. פנימה, לעומק. לפתע, מתן פסק הדין נדחה למועד מאוחר. אז כל פעם יושבים על היוספוס הזה, כן בגד, לא בגד, עזב את היהודים, הלך לחצר של הרומאים, נהנה מהמנעמים שלהם, שאחיו היהודים פה נטבחים עיר אחרי עיר אחרי עיר, הציבור נוטה לראות אותו כבוגד, כן, אבל הוא אומר, בוגד, בוגד, כל פעם שהוא צריך להחליט שהוא בוגד, הוא אומר, מתן פסק הדין נדחה למועד מאוחר. אז אנחנו משאירים אותה. מה? איך נקרא ספר של משפט שלם? אני לא יודע. אני לא יודע איך נקרא הספר, אבל השיר נקרא יוספוס. ואין אפשר לפתוח אינטרנט? בדיוק. חבר'ה, אנחנו מסיימים פה? כן, אולי רק הערה קטנה שלא קשורה לעניין. רן אמר בצדק, תבואו הנה בסוף החורף ובאביב, והמקום הוא משגע גם מבחינת פריחות. אז אפשר לטבל כמובן את הסיפור הנהדר של כיבוש המקום ושל המרד הגדול עם פריחות. נחמה.
תיכנסי, תיכנסי עכשיו. אני אחרון. עשית את זה. עשיתי פיפי. בתוך המקצר? לא.